אז אחרי ישראל, אני נותן את החיים שלי למען המדינה שלנו. אני נלחמתי בשבילה, נפצעתי בשבילה, נאבק בשבילה בשנים האחרונות, גם בזירות הבינלאומיות, וגם כאן כדי להפוך אותנו לכוח עולמי, ממש ככה. ואני גאה, גאה מאוד בהישגים שלנו. אבל אני חייב להגיד לכם שזה יום קשה מאוד, ואני יודע שזה קשה להרבה מאוד אנשים שתומכים בי ואוהבים אותי. אני רוצה לומר לכם כמה דברים מלב אליהם. אני מכבד מאוד את רשויות המשפט בישראל, יצא להם שם עולמי ובצדק. אבל אני חושב שצריך להיות עיוור כדי לא לראות שמשהו לא טוב קורה אצל חוקרי המשטרה ואצל אנשי הפרקליטות. כי הערב אנחנו עדים לניסיון של הפיכה שלטונית נגד ראש ממשלה בעלילות שווא ובתהליך חקירות מזוהם ומגמתי. ואולי שמתי לב שההחלטה של היועץ המשפטי מתפרסמת דווקא היום במהירות שיא חסרת תקדים, הייתי אומר, בעיתוי הרגיש ביותר של המערכת הפוליטית מאז קום המדינה. ממש כשם שכתב החשדות פורסם גם כן כמה שבועות לפני הכרעת הבוחר בבחירות הקודמות, בזמן הרגיש ביותר של הכרעת הבוחר. אני חושב שהדברים הללו ממחישות עד כמה התהליך הזה נגוע בשיקולים זרים. הוא נועד להפיל ראש ממשלה של הימין, הוא נועד להפיל אותי. אותי שבניגוד לרבים מיריביי בשמאל, ובניגוד לתקשורת המגויסת, רוצה לראות כאן שוק חופשי, לא רק בכלכלה, אלא גם שוק חופשי בשוק הדעות, בתקשורת. ראש ממשלה שמאמין בישראל חזקה וגדולה, ולא במדינה חלשה, מצומקת, מרכינת ראש. אבל אני פונה היום כאן לא רק לתומכיי. אני גם פונה ליריבים פוליטיים, אני פונה ליריבים פוליטיים הגונים, שמבינים שכדי שהמדינה שלנו תשגשג, תפרח, כדי שהמדינה שלנו תתקיים, צריך פה שלטון חוק אמין וחסר פניות. כל חיי אני נאבקתי עבור המדינה, עברתי קרבות קשים, התרגלתי לשלם מחירים כבדים, אבל מה שקרה בתהליך החקירות המזוהם נגדי, תהליך שכלל תפירת תיקים, יצירת עבירות חדשות, התהליך הזה הגיע לשיאו היום, ואני אומר לכם, אני שומע את זה, הוא מזעזע לא רק אותי, הוא מזעזע המוני אזרחים בישראל, ושוב, לא רק בצד הימני של המפה, כי התהליך המזוהם הזה מעורר שאלות נוקבות לגבי אמון הציבור בחקירות המשטרה וגם ביחס לעבודת הפרקליטות. אתם יודעים, זה כבר נבדק, שהציבור איבד בהם אמון, הוא מאבד בהם אמון כל הזמן, בצדק. זה אגב תהליך שחיקה שהתחיל לפני שנים, כשסיכלו את הכהונה של רובי ריבלין ויעקב נאמן כשרי משפטים, כשסיכלו את כהונתו של גיבור ישראל רפאל איתן בפול לשר המשטרה, כשסיכלו את מועמדותו של גל הירש עכשיו למפכ"ל המשטרה, יום לפני המינוי, כשמטייחים וסוגרים את התיק החמור של פרקליטת המחוז רות דוד, רות דוד שקיבלה מתנות יקרות בתמורה להתערבות בתיקים של מי שנתן לה את המתנות, כשמסכלים את הכהונה של השופטת הילה גרסטל למבקרת הפרקליטות, שאמרה, היא אמרה, השופטת, שהפרקליטות חולה, ושעומד בראשה, שי ניצן, לא ראוי לקיים שם, כל אלה אינם סתם תקלות.
זו שיטה. זה תהליך מזוהם. וחייבים לשים לזה סוף. אני יודע שכל ביקורת שאנחנו נשמיע יגידו, איך אתה מעיז לעשות את זה, אתה פוגע בשלטון החוק? על מה אתם מדברים? שיש רצף כזה, שאני תכף מפרט אותו. אתם צריכים לדרוש. אתם צריכים לדרוש שיחקרו את החוקרים. לחקור את החוקרים. הגיע הזמן שהציבור יקבל תשובות ברורות בכל המקרים הללו. וגם לגבי החקירות המזוהמות שנוהלו נגדי. בתהליך המזוהם הזה, לא חיפשו את האמת. חיפשו אותי. החוקרים לא לחצו על העדים שיגידו את האמת. הם רמסו אותם בסחיטה באיומים כדי שיגידו שקר. מה שהחוקרים רצו לשמוע, לא מה שהיה. הם לקחו את ניר חפץ, אחד משני העדים המרכזיים שעליהם בנוי כל תיק 4,000 המפוברק, והפעילו נגדו סחיטה באיומים. לא בעולם פשע, אימו עליו, נערוף לך את המשפחה, ניקח לך את כל הנכסים, הילדים שלך לא ידברו איתך יותר, שלא המצאות, ובפרוטוקולים. אבל הסתירו את הסחיטה הזאת מהיועץ המשפטי לממשלה, ואחר כך הטילו עליה צו איסור פרסום. למה? מה יש להם להסתיר מהציבור? האם הפרקליטה המלווה ליד בן ארי ידע על כך? האם פרקליט המדינה אישר זאת? התרגיל הפלילי הזה של סחיטה באיומים כדי לחלץ הפללות שווא מידי מדינה, אני רוצה שתדעו שהתהליך הזה נודע לנו רק במקרה. פשוט טעות. הכניסו איזה, הכניסו קצת חומר בטעות, ואחרי זה לא היינו יודעים על זה. גם אתם לא הייתם יודעים על זה. מה עוד מסתירים מהציבור על האיומים שבאמצעותם גייסו ידי מדינה? והדיחו אותם לעדות שקל. ובכן, רק אתמול הוטלה פצצה נוספת. שמענו שגם על עד המדינה השני שעליו בנו איתי כ-4,000 המפוברק, מומו פילבר, גם עליו עשו תרגיל של חקירה חסוי וחמור. פורסם שגם פה היה תרגיל סחיטה עברייני. וכמובן, גם במקרה זה, התרגיל הוסתר מאיתם. הרי, אם זה לא חמור מספיק, הרי זה בדיוק אותה שיטה שראינו גם במקרה של חקירה מזוהמת אחרת שהייתה קשורה בי. חוקר משטרה בכיר, לא סתם חוקר משטרה, חוקר משטרה בכיר, איים על עובדת בית במעון ראש הממשלה, סבטלנה גורודצקי, שתיתן עדות שקר נגדי, ואם לא, היא תלך לכלא. הוא אמר לה, זה ציטוט, תגידי שנתניהו שלח אותך להתלונן, נתניהו שלח אותך להתלונן על עד המדינה מני נפתלי, אחרת תגמרי בנווה תרצה. אתם שומעים מה הולך כאן? מאיינים על אישה שבאה להתלונן נגד עד המדינה מני נפתלי על הטרדה מינית, ואומרים לה, אם לא תיתנו עדות שקר על ראש הממשלה, את הולכת לכלא, הלילה. אני חושב שכולם, כל מי ששומע את זה עכשיו צריך להיות מזועזע. באיזו דמוקרטיה, באיזו מדינת חוק, קוראים דברים כאלה? איפה זה קורה? איפה יכול להיות דבר כזה? אני מכיר משטרים שזה קורה בהם, אבל באיזו דמוקרטיה קוראים דברים כאלה? ואני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה. מה הם עושים נגד זה? כלום. לא עשו כלום. ובאיזו דמוקרטיה פרקליט המדינה מוציא אימיילים לשופטים מכהנים ומתדרך אותם כיצד לדבר בתקשורת, בעיקר לדבר נגד ראש הממשלה. מה עוד אנחנו לא יודעים? איזה עוד אימיילים ישלחו? יש אין ספור דוגמאות מטלטלות על זיהום החקירה המגמתית וזיהום התהליך שהתנהל בעניינים. אני אתן לך את הדוגמה האחרונה, אתם שמעתם עליו. חוקרי המשטרה לוקחים את הטלפונים הסלולריים של הדוברים שלי בלי צו בית משפט, בניגוד לחוק, כשהם יודעים שזה בניגוד לחוק. הם פשוט מצפצפים. אבל באותה עת, אותם חוקרי משטרה שהפעילו לחצים פליליים על עדים כדי שידברו נגדי, הם אותם חוקרים שבכוונת מכוון לא חקרו את עשרות חברי הכנסת שהגישו את החוק לסגירת ישראל היום,
ותמכו בו. 43 חברי כנסת תמכו בחוק כדי לסגור איתו. אני רוצה למסר לכם, 42 מתוכם לא נחקרו. אף אחד מהם לא נשאר אפילו שאלה אחת על הסיקור המלטף שקיבלו בידיעות אחרונות. סיקור מלטף שהם קיבלו תמורת אקט שלטוני, תמיכתם בסגירת העיתון המתחרה. הרי לפי הפרקליטות והיועץ המשפטי, מה ששמענו הערב זה שוחד. זה שוחד. הם קיבלו סיקור חיובי תמורת פעולה שהם עשו, שלטונית. הם אפילו לא נחקרו, אחד מהם. אבל למה לא חקרו אותם? כלום. התשובה היא, גם במקרה הזה לא עשו כלום. לזה קוראים אכיפה בררנית. זה אני קורא, אכיפה בררנית על סטרואידים. לזה קוראים תפירת תיקים. לכן אני חייב להגיד לכם, תופרים פה חליפה מיוחדת, רק בשבילי. החליפה הזאת היא מהקולב, בחנות. אבל פה תפרו חליפה מיוחדת, ראשונה בעולם, ראשונה בהיסטוריה, רק בשבילי. זו הפעם הראשונה בתולדות הדמוקרטיות, בתולדות ישראל ובכל העולם, שחוקרי משטרה ופרקליטות חוקרים את היחסים בין התקשורת לבין הפוליטיקאים, אבל חוקרים רק אדם אחד, אותי. גם פרקליט המדינה אמר שזה תקדים. הוא אמר זה תקדים, אבל זה נכון, פעם ראשונה. אבל צריך להתחיל מהם, מהאנשים. למה הם מתחילים? הם יודעים. יש דין אחד לאחרים, ודין אחד לנתניהו. אין אדם אחד במדינה הזאת שלא יודע כמה תקשורת שלילית קיבלנו אני ומשפחתי, יותר מכל פוליטיקאי אחר בתולדות המדינה. ודווקא אותי מאשימים בסיקור חיובי? אבל זה עוול, זה אבסורד. זה עוול שזורק לשמיים. תיקי החקירה המזוהמים מדי שוחקים בצדק את אמון הציבור במערכת. הם צריכים להדאיג כל אזרח. חייבים לשים לזה סוף. הציבור זכאי לחקירות נקיות שמחפשות את האמת ורק את האמת. הדרך היחידה לשקם את אמון הציבור במערכת היא להקים ועדה חיצונית בלתי תלויה שתחקור את השיטה ותשים לסוף. הגיע הזמן לחקור את החוקרים. הגיע הזמן לחקור את הפרקליטות שמאשרת את החקירות המזוהמות הללו. שוב, אני מכבד משטרת ישראל, את השוטרים, אני מכבד את הפרקליטים, יש מאות כאלה. אבל צריך להבין שאלה שסורחים במשטרה ובפרקליטות הם לא מעל החוק. הביקורת עליהם איננה איום על שלטון החוק, היא תנאי לשלטון החוק. בדמוקרטיה אין מישהו שמעל ביקורת. אין מישהו שהוא לא חייב לתת דין וחשבון. קוראים לזה לא רק שקיפות, אלא גם אקאונטביליטי. דין וחשבון, ביקורת, בדיקה. אני רוצה לצטט דברים נכוחים שנאמרו בעניין זה על ידי מישהו אחר. הוא אמר, התנהלות זו של הפרקליטה המטפלת בתיק מעלה חשש כבד שהעניין שלי לא נבחן על ידה באובייקטיביות וללא משוא פנים, ושהמטרה שלה הייתה להשפיע על עתידי. אם מעשים אלה שחצו כל קו אדום אפשרי לא מגיעים לכדי ביצוע עבירות פליליות, עבירות פליליות של מרמה והפרת אמונים ושיבוש הליכי משפט, אינני יודע עבירה פלילית מהי. לא אני אמרתי את הדברים. מי שאמר אותם זה אביחי מנדלבליט, כשנוהלה נגדו חקירה על ידי אותו פרקליט מדינה שי ניצן. ועכשיו עושים לי את מה שעשו למנדלבליט, ובעוצמות הרבה יותר גדולות. היא מטרה יותר גדולה, אני ראש ממשלה, להפיל ראש ממשלה צריך לעבוד יותר קשה, לעשות דברים הרבה יותר קשים.
הרבה יותר מעוותים, הרבה יותר מגמתיים והרבה יותר מזוהמים. לצערי, מנדלבליט פשוט לא עמד בלחץ של שי ניצן וכמה פרקליטים אחרים. גם הוא נכנע לאותה מערכת שהוא יצא נגדה בחומרה רבה כל כך. אזרחי ישראל, כל אחד מכם מכיר את התחושה כשנעשה לך עוול נוראי וכשאתה עומד מולו כמעט חסר אונים. מה שאני עובר זה לא קל. גם אני בן אדם. מה שעובר את משפחתי זה קשה מנסות. יום יום, ערב ערב, שופכים את דמי, ודמם של רעייתי ובני, בארציות וברשעות שאין כדוגמתם. ואני לא אסביר מכם. זה קשה לי. אני גם לא אסביר מכם שיעצו לי להקים ראש, לנטוס את העקרונות שלי, להתאטרג. כך אמרו לי, תתאטרג. אבל תחושת הצדק והאמת בוערת לי. אני לא מוכן להשלים עם העובדה שבמדינה שלה, שנלחמתי בשבילה, שנפצעתי בשבילה, שנאבקתי בשבילה, שעובדתי אותה להישגים חסרי תקדים, ששמתי אותה יחד איתכם במקום כל כך מכובד על מפת האומות, אני לא אתן שבמדינה שלה, בדמוקרטיה שלה, יהיה זיהום חקירות כזה, תהיה אכיפה ברירנית כזאת, יהיה עיוות דין כזה. אני לא אתן לשקר לנצח. אני אמשיך להוביל את המדינה לפי החוק, בדיוק כפי שכתוב. אמשיך להוביל את המדינה באחריות, במסירות, תוך דאגה לביטחון ולעתיד של כולנו. ולמען המדינה שלנו, למען הדמוקרטיה שלנו, למען שלטון החוק, למען הצדק, צריך לעשות דבר אחד. צריך סוף סוף לחקור את החוקרים. תודה לכם.